שלום כולם, כאן ומזרי וזו הזירה שבה עשיתי את הקרב נגד אבי אקסדי עשינו רימץ' הוא ביקש רימץ' וברימץ' הוא ניצח אז החלטנו שלשלב הגמר אורי החליט אני ואבי גם בהחלטה משותפת ששניהו נעלה לגמר ונתחרה נגד האחרים בקרב משותף אז זה... זה כולם... כן, כולם על כולם אני אדבר עם אורי עכשיו זה הולך להיות קרב משותף של כולם על כולם, פרי סטייל, זאת אומרת שיהיה מציתים, יהיה כיף. אחד המפות של סקיטסקייפ, כבר רמז. וזהו, תתכוננו למשהו טוב, כאן הוא מזרי ותואר הבא שצפיתם.